שלום לכם. ביום השביעי להפוגה בלחימה ברצועת עזה משתחררות מהשבי מוקדם ממה שהתרגלנו שתי נשים. מי השם, בת 21, שנחטפה מהמסיבה ברעים והייתה הראשונה שתועדה על ידי חמאס בשבי כשהיא בחיים מנותחת בידה מדברת אל המצלמה. ועמית, סוסנה בת 40, שנחטפה מביתה בכפר עזה, עמית יורך הדין, הן מועברות בשעות אחר הצהריים לידי הצלב האדום במרכז העיר עזה, כשברקע אפשר לראות מבנים הרוסים מהפצצות צהל, ורואים גם עכשיו בתמונות את ההתגודדות של מאות גברים פלסטינים סביבן. הערב אמורים להשתחרר עוד 8 חטופים, ועוד לא ברור מתי זה יקרה. אמש בין המשתחררים גלי טרשנסקי, בת 13 בסך הכל, שאחיה נרצח, והיא שרדה לבדה בשבי חמאס במשך כמעט חודשיים. עם הגעתה לישראל היא רצה לזרועות אמא. והיום אמא נוספת מקבלת בשורה שחיכתה לה ימים ולילות, אמא של מיה, מיה שם קרן. ועם התמונות הללו, עם הסרטונים הללו, אנחנו מנסים להבין הערב מה יקרה מחר בבוקר, כאשר באופן עקרוני תמים ימי ההפוגה. האם ישראל תשוב לתקוף ברצועה? כל זה קורה כאשר הבוקר פיגוע ירי קטלני בכניסה לירושלים, שבו נרצחו 3 ישראלים. הרב אלימלך וסרמן, זכרו לברכה, בן 73 מירושלים. חנה איפרגן, זכרה לברכה, בת 67, גם היא מירושלים. וליביה דיקמן, זכרה לברכה, בת 24, מירושלים. הזרוע הצבאית של חמאס קיבלה אחריות לפיגוע הזה, מה שמותיר אותנו דרוכים בכל החזיתות, גם בתוך שעות שמוגדרות עדיין שעות של הפוגה בחזית הדרומית. גם הערב הזה אנחנו עם כל כתבנו ופרשננו בכל המוקדים, בשעות שבהן הכל עוד יכול להשתנות. תחילה אליך רועי שרון, עם איפה הדברים עומדים, האם ישנה כבר הסכמה, לאן אנחנו הולכים מחר? גם אתמול בלילה התכנס קבינט המלחמה, וגם הלילה הקרוב צפוי להתכנס קבינט המלחמה מצומצם לקבל החלטה מה קורה עם עד 7 בבוקר. אין רשימה חדשה שחמאס מציג, כלומר ששחרור 10 חטופים למחר, מה שיאפשר את המשך הפסקת האש ביממה נוספת. אבל צפויה להתקבל גם החלטה עקרונית מאוד חשובה גם לגבי היממה שאחרי. מחר היממה יותר קריטית ויותר גורלית מהיממה הנוכחית, בגלל שבשבת ב-7 בבוקר בעצם פוקע הסכם הפסקת אש. הסתיימו כל 10 הימים של הפסקת האש, כולל שחרור החטופים, 8 הימים סליחה, וב-7 בבוקר, אם אין המשך של הסכם חדש עם אותו מפתח, זאת הציפייה בישראל. זה בשבת בבוקר. שבת ב-7 בבוקר, כן. לכן מחר אנחנו בעצם ביממה האחרונה של הפסקת אש, אלא אם כן חמאס מציע פה הצעה נוספת של 10 חטופים ביום, ויש לו, אם הוא רוצה, יש לו לתת עוד 10 חטופים ביום, אבל ייתכן שהוא ידרוש דברים אחרים, או שהוא יגיד פחות 10 חטופים, הוא יכול להגיד אני רוצה שחרור של מחבלים עם דם על הידיים. אלה החלטות שיצטרך לקבל הלילה קבינט המלחמה המצוצם, כשהדילמה היא א', מה קורה עם עד 7 בבוקר, אין רשימה, מתי צהל נכנס, מחדש את הלחימה ובאיזה אופן, ומה קורה לגבי היממה שאחרי, לאיזה תנאים ישראל רוצה להמשיך, מסכימה להמשיך, האם ההפוגה הזאת תימשך. בכל מקרה, הערכה כרגע בקבינט היא שבתוך יומיים או 3 ימים ישראל חוזרת ללחימה ברצועת עזה, כולל תמרון בדרום הרצועה. בוא נצרף אלינו את כתבנו המדיני עמיחי שטיין. שלום עמיחי, מה אתה יודע על מה שאומרים בישראל לגבי הסיכוי לעוד פעימה של שחרור חטופים? אז הערכה בישראל שיש סיכוי לא רע לפעימה נוספת מחר, בין היתר בגלל שבידי חמאס יש נשים נוספות שיכולות לאפשר את הפעימה הזאת. גם אירוע עם המאה האחרונה, כלומר העובדה שחמאס הגיש רשימה, ישראל לא הייתה מרוצה, ואז חמאס מגיש הצעה נוספת, מראה בישראל שכנראה לחמאס יש אינטרס להאריך את הפסקת האש הזאת בעוד כמה זמן. שוב, עדיין לא ברור אם הוא יכול להעמיד רשימה שתענה על התנאים שישראל דורשת, אבל הערכה בישראל שלפחות מחר יש סיכוי סביר לאיזושהי פעימה. שוב, אנחנו יכולים לדעת את זה רק אפילו רבע שעה לפני המועד האחרון, שהוא 7 בבוקר מחר. אחרי שלמעשה
תמוצא קבוצת הנשים והילדים. השחרור של אותה קבוצה בישראל, מדברים על כך שהשלב הבא אמור להיות קשישים או אבות של המשפחות ששוחררו. אף אחד לא יודע עדיין מה המחירים של חמאס בהקשר הזה. זו הצעה שאני מבין העלו המתווכים הקטרים, כלומר לא הגיעו לשלב של מה המחיר שחמאס דורש תמורת אותה קבוצה, בין היתר בגלל שבישראל הבהירו שאנחנו רוצים קודם את כל האנשים ואת כל הילדים, ולכן עדיין לא הגיעו לשלב הזה. אבל כאמור כבר מתחילים לדבר מה יכול להיות השלב הבא אחרי שישוחררו כל הנשים והילדים. ואגב, בישראל אומרים שיכול להיות שהמסע ומתן על הקבוצה הזאת יהיה תחת אש בסופו של דבר, במקביל ללחימה.